היי, הסרטון הבא יהיה נגזרת, בואו נראה את התרגיל. התרגיל הוא גזור את הפונקציה fx שווה שורש של 9 מינוס x בריבוע. עכשיו, אני מזכיר לכם, אם זה הנגזרת של שורש x, הנגזרת של שורש x זה 1 חלקי פעמיים שורש x. אבל אין לי, יש לי פה שורש 9 מינוס x בריבוע. אז במקרה הזה הולכים, זה נגזרת של הרכבה, ועושים את הדבר הבא. קודם כל גוזרים את השורש, שזה רגיל, זה 1 חלקי פעמיים השורש, אבל בנקודה, והנקודה שלנו 9 מינוס x בריבוע, ואז מכפילים בנגזרת הפנימית, והנגזרת של 9 מינוס x בריבוע, של 9 זה 0, של מינוס x בריבוע זה מינוס 2x, אז הנגזרת הפנימית היא מינוס 2x. אז סך הכל הדברים שאמרנו זה יהיה 1 חלקי פעמיים השורש בנקודה, כפול הנגזרת הפנימית, שהיא מינוס 2x. אם אתם רוצים קצת, יכולים לצמצם את ה-2 ואת ה-2, ואנחנו מקבלים שהנגזרת היא מינוס x, חלקי שורש של 9 מינוס x בריבוע, ופה אנחנו מסיימים. שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.